מכבי תל אביב מארחת את מכבי חיפה, ליגת העל, עונת 2016-17, המחזור השביעי. הנה אנחנו יוצאים לדרך, מכבי חיפה תפתח את המשחק, היא תתקוף את השער, שם ימין. הוא ארוך ראשון של דקל קינן לעברו של רועי קהת. דיבי מרחיק את זה לעבר בן חיים. הכדור יישאר של מכבי תל אביב. יהיה מעניין מאוד, עמיחי, אנחנו רואים את בן חיים. איך קגל מחר יצליח להסתדר איתו? הוא חייב לקבל עזרה, כי מבחינת פערי איכות, פערי המהירות, יש פה פערים משמעותיים. דוניאנין לדסה. לדסה יפגוש היום כל הזמן את מספר 7 של מכבי חיפה, את השחקן הצעיר סן מנחם, שמקבל היום את חולצת ההרכב הראשון. שחקן מאוד כישרוני, היום הוא יהיה בעיקר מרוכז בהגנה, אבל אם יתאפשר לו בוני, זה שחקן שיודע לצאת קדימה, יודע להגביע תוך כדי ריצה. יש לו איכויות גם בצד ההתקפי לסן מנחם. כשהוא שחק כמגן, החלק האופנסיבי שלו היה טוב יותר, נכון. אבל אתה יודע, הוא נכנס, זה אימור לא פשוט, כי אנחנו רואים, הוא מחפש את המיקום שלו. הנה דסה כבר עמוק בתוך הרחבה של מכבי חיפה. הוא מצליח להעביר את הכדור הזה, והוא נטל אבי. עכשיו קמיל וצק לקגל מאחר. אורוגוואי מחזיר לעומרי גלאזר. שוב לבי. הוא פוגע בבן ארוש ומגיע לבצק. מנסה את הכדור הארוך. זה הולך לידיים של רייקוביץ'. ושבעה משחקים, משחקי ליגה ללא הפסד. זה הרצף הארוך שמכבי תל אביב מחזיקה בו. מדהים. עוד אי שם מהעונה שעברה. היא כמובן רוצה להמשיך את הספירה מבחינתה. בטח כשהיא מארחת. בן חיים לאיגי בור. שוב בן חיים, קגל מאחר ובצק יוצאים אליו. איגי בור. לגולסה, עובר יפה, נכנס טוב לרחבה, אייל גולסה, אבל בסופו של דבר מאבד את הכדור, ובצק מרחיק עד רועי קהה. ממשיך את זה יפה לאלירן עטר. סיבוב טוב של עטר לברמוט, ברמוט בנגיעה. דסה עכשיו מרחיק את זה עם הראש, יציאה טובה של מכבי. יש שני דברים, ראינו בהתקפה הראשונה של מכבי תל אביב את השימור של בן חיים, כשהוא פותח והמשחק שלהם רחב, וגיבור עוזר לו, הוא מצטרף, כמו שהם עשו בדרבי, מאוד דומה לשער. מצד שני, חיפה. טוב לה המשחק הזה של מכבי תל אביב, כי היא צריכה מרחב, היא רוצה לנסות לייצר התקפות מתפרצות, וזו הייתה דוגמה שמשחק המעבר שלה עכשיו היה טוב. קינן. לברמוט. עברנו כל כך הרבה על גולסה ובניון שלבשו את החולצה של מכבי חיפה. גילי ורמוט, למי ששכח, הגיע למכבי חיפה ממכבי תל אביב. אבל דיברנו על המיקום של קהת, קהת עכשיו ממוקם במקום של ורמוט. אנחנו כנראה נראה את זה לאורך המשחק שהם מחליפים ביניהם, וקהת לא ממוקם באגף. ורמוט הוא האיש שנמצא, אמור להיות באגף. מה שהרבה יותר נוח לרועי קהת לשחק באמצע. גם לוורמוט. נכון. בן ארוש. לבן חיים. קגל מאחר לוחץ אותו, אבל השופט אומר שהוא עשה את זה בצורה לא חוקית. גארי קגל מאחר האורוגוואי הגיע למכבי חיפה על תקן בלם, אחר כך נהיה קשר, או קודם קשר, ואחר כך בלם, ובסוף יצא מזה מגן ימני. דסה. נסה למצוא שם את יוסי בניון, אבל הוא לא מדייק במסירה, כדור יישאר של חיפה. מנחם הופך את זה לא מדויק. טל בן חיים, הבלם, יתחיל את ההתקפה של מכבי תל אביב מאחור, יחד עם איתן טי. לי נראה ש...
גולסה לא מרגיש טוב במפסעה שלו. אני ככה בתנועה שלו ובדרך שהוא אוחז את המפסעה, בוא נראה אם זה משהו שיכול להתגבר עליו. נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה. וכן, אפשר לראות שם משהו לא נע בחופשיות. השאלה אם זה משהו שהתעורר עכשיו או איזה בעיה שכבר הטרידה אותו לפני המשחק, אבל מן הסתם עוד דקות ספורות נדע בדיוק. בינתיים בן חיים עם נגיעה ראשונה של סקריונה, שוב גולסה לאיגיבור, סקריונה לבן עיון, קפיץ את זה טוב לדסה, עכשיו צריכה גם לבוא המסירה, הנה דסה מקביע, וליאנטה מרחיק את זה, אבל שוב גולסה ראשון לכדור, סן מנחם כמעט חוטף, בן חיים מנקה מאחור לרייקוביץ'. חיפה כמעט ולא מצליחה להחזיק את הכדור, היא מצופפת נכון, היא עומדת בקו של חמישה שחקנים, כאשר גם בן מנחם מצטרף, מוסה נכנס לאמצע, והם מקשים על מכבי, אבל מכבי לכן משחקים משחק מאוד רחב, אתה רואה גם את בן חיים וגם את דסה עכשיו, ממש על הקו כדי לייצר מרווחים בחלק האחורי של חיפה. עטר עכשיו משתחרר טוב, והנה עכשיו הירוקים עם ניסיון, אולי אליהם בפעם הראשונה על השער של רייקוביץ', זהו בצק, יש לו את הזמן להגביע, כעת עולה לכדור. וזאת תהיה קרן הראשונה במשחק לזכות מכבי חיפה. התקפה טובה עכשיו של השחקנים של מולנסטיין. זה אולי הדבר שצריך להטריד את מכבי תל אביב. משחק המעבר של מכבי חיפה כאן, וצק פוגש ומוצא טוב את קהת, קהת לא מצליח לתרגם את זה לשער, אבל התנועה שלו בכניסה שלו טובה מאוד. רותם, את מעדכנת אותנו על גולסה. כן, אייל גולסה מסמן לספסד שהוא לא יכול להמשיך. מקפיצים מהר מאוד את גל אלברמן, והוא עכשיו ייכנס במקומו. פעם ראשונה שאייל גולסה פותח בהרכב הראשון במשחק ליגה העונה במדעי מכבי תל אביב, ולא כך הוא רצה שזה ייראה. 6-7 דקות של משחק, בוני אתה ראית את זה כבר אחרי דקה, שהוא לא נע בחופשיות, שמשהו מטריד אותו, והוא מסיים את חלקו במשחק. איזה חוסר מזל מבחינתו. אבל חייב לומר, יכול שזה הרגע, כן? אתה יודע, כואב הלב. שחקן במומנטום, בתקופה מצוינת, אבל זה הכדורגל, הוא צריך לחזור ולקבל את ההזדמנות שלו שוב. אלברמן, תשמע, אתה מכניס שחקן כמו אלברמן, אתה מכניס איש יציבות למרכז המגרש. מבחינת הקבוצה זה לא אירוע דרמטי, אבל באמת כואב הלב לראות את גולסה, ומפה אני מאחל לו כמובן החלמה מהירה. אכן כן, אייל גולסה מסיים את חלקו במשחק, גל אלברמן נכנס במקומו, חילוף כפוי ראשון בשלב מאוד מאוד מוקדם של המשחק הזה, ועכשיו אנחנו עם הקרן הראשונה במשחק. בואו נראה איך מכבי תל אביב מתמודדת איתה. קינן וטיבי שם בפיקוח על מיקום. דגל קינן הוא יצר הרבה רעש במצבים נייחים לזכות מכבי חיפה, הוא מושך, אבל האירוע הזה, אם אנחנו נקבל את התמונה על השער, הוא מאוד קשה לרייקוביץ'. צפוף מאוד שם. הנה הכדור של ורמוט עולה, אבל עולה גבוה מעל כולם, בלי לסכן את השער של מכבי תל אביב. דבר אחד בטוח, אלברמן ייכנס למשבצת הטבעית שלו, של הקשר האחרון, האמצע. גולסה היה בדיוק בתפקיד של אלברמן, היה הקשר האחורי, האחרון, שמנווט, והוא באמת נגע בכדור וניהל את המשחק. ברגע שהוא הפסיק לעשות את זה, הבנתי מיד, הסתכלתי עליו, שמשהו לא בסדר אצלו פיזי. אלברמן מקבל גם מיידית איכשהו נכנס את סרט הקפטן, ויטל בן חיים, שהיה הקפטן עד שאלברמן קיבל את הקריאה להיכנס. כשאתה מאמן, אתה רוצה שיהיו לך כמה שיותר אלברמנים בחדר ההלבשה. פשוט אישיות, במגרש, מחוץ למגרש. בינתיים, כדור חופשי נוסף לזכות חיפה. כעשירית של המשחק, עדיין לא ראינו שום איום על שום שוער. וליאנטה וקינן. איזה שער גדול הוא הפקיע ביום חמישי האחרון מול אלקמר, ה-2-1 החשוב כל כך של מכבי תל אביב בהולנד, בליגה האירופית, אחרי שני הפסדים.
החזירו את מכבי לעניינים. ולצערו הרב זה מסתיים בפציעה שלא נראה לי שהיא קשה מדי, ובטח יחזור תוך שבוע שבוע. עטה למוסה, קיינן לבליינטס, קריונה מנסה ללחוץ גם בניון, והלחץ הזה משתלם, מכבי תל אביב חוטפת. מכבי חיפה, כמו שאמרת בוני, מתקשה, מתקשה מאוד להחזיק בכדור ולפתח משהו מסודר. אנחנו רואים שאתר מנסה להיות שחקן ציר שמגיע ממש עמוק למחצית המגרש, וזה לא מה שהוא צריך לעשות. איגי בור, סקריונה, גם הוא כבש שער גדול מול הולנדים. בכלל עושה רושם שהוא יתקלם מהר מאוד כאן אצלנו. הנה סקריונה, לאיגי בור. האם מכבי תל אביב עכשיו תופסת את מכבי חיפה פחות מוכנה? בן חיים, אלברמן רק נכנס, תנו לו להתארגן, הוא לא מוכן עדיין לביתה, הוא מאבד את הכדור, ומכבי חיפה יוצאת למתפרצת, דרמוט לא מוסר טוב. בן חיים כמו גדול, אתה יודע, לא אפשר, לא נתן לו נתיב להעביר את הכדור, הוא התמקם נכון, והוא עצר פה התקפה מתפרצת של חיפה, מבחינת חיפה, הזדמנות טובה, כן. לייצר הזדמנות לשער. דרמוט בזבז את ההזדמנות הזאת, אבל אם יאפשרו לו לצאת ככה למתפרצות, בהחלט מסוגל להניש. אז הנה אנחנו רואים עכשיו את קיאט חוזר לאגף, הם כל הזמן משנים את התפקוד ביניהם. אלברמן שוב יחפש את אלי דסה, אבל אלברמן עדיין לא מפוקס. תשמע, הוא עד לפני 5 דקות ישב על הספסל עם טרנינג, צריך גם כמה דקות להתחמם. אני מסכים איתך שזה מפתיע שאתה פתאום מקבל הנחיה, בוא תיכנס כמישהו נפצע בתחילת המשחק, אבל עדיין הם עושים את החימום, ובדרך כלל השחקנים המחליפים, החימום שלהם הוא פחות חזק. שוטר ולאדזה אז במה שקורה במגרש ומחפש יחד עם השחקנים שלו את הפרצה לעבר השער של מכבי חיפה. 12 דקות של כדורגל, אני חושב שבשלה העת לאיים קצת על השער. יותר מדי מסירות לא מדויקות מצד שחקני שתי הקבוצות. תראה, מי שלא מספיק מעורב במשחק של מכבי זה אריס מודיניאני. הוא זה שצריך לקבל את הכדור. עכשיו גם ראיתי אותו צועק על טיבי שהוא לא נתן לו את הכדור. הוא צריך להיות השחקן שמקבל את הכדור ומניע. עכשיו תראה, בדרך שבה סקריונה משחק, יש לו קושי להגיע כשחקן קו שני. ולכן מכבי כמעט ולא מגיע להזדמנויות. בן חיים. אלברמן. יאנין לטיבי, שוב איגי בור, הולך שמאלה לטל בן חיים, שניים יוצאים אליו, בן חיים מגביע החוצה. זמן טוב לשאול אתכם, הצופים בבית, מי השחקן המצטיין לדעתכם? שלחו את בחירתכם ואחד מכם יזכה בפרס. מתנה. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. דוקטור סטרנג' בקולנוע. איבקו, סימן שאתה מקצוען. גלאזר מוציא כדור ארוך, נרוש עולה אליו. עכשיו טיבי, טל בן חיים. המשחק איתי, המשחק איתי, והמשחק צריך ללכת דרך הצדדים. בן חיים צריך להיות יותר דומיננטי, וגם בצד שני דסה ובניון, אבל מה שחיפה עושה, אתה רואה גם מוסה וגם קגל מחר כמעט ולא יוצאים. זאת אומרת, הם מחכים למכבי תל אביב, קודם כל החשיבה שלהם, קודם כל בואו לא נספוג שער. רותם, יש כבר הבחנה ראשונה לגבי גולסה? זה נראה כרגע כמו מתיחה במפסע, אני יכולה להגיד לכם שבמחצית הוא יקבל טיפול ואני אוכל להתקן אתכם קצת יותר על חומרת הפציעה הזו, מה שכן הוא יורד מאוד מאוד מבואס לספסל של מכבי תל אביב, כל החברים שלו קמים, מנחמים אותו, כמובן שהוא לא רצה לשחק כל כך דקות מועטות, מנסים לעודד אותו, האמת זה לא נראה שזה עוזר. אפשר להבין,
תודה רותם. בואו נראה את טל בן חיים עכשיו לגל אלברמן. בניון דסה כל הזמן עושה את הריצה שלו על הקו, מחכה שיראו אותו וימסרו לו. איפה טיבי ממוקם? מהיציאה הקודמת, עכשיו הוא טיפה נסוג, הוא היה ממש חלוץ מרכזי. הנה דסה מקבל, לא מצליח לעבור. ורמוט מקדים שם את אלברמן, ועכשיו ורמוט שוב יכול להוציא קדימה, מתפרצת. הנה סן מנחם, דסה בעקבותיו, רק רואי קיאט בתוך הרחבה של מכבי תל אביב. אז מנחם מחכה ונותן את זה לוורמוט. ורמוט מול אלברמן. מוסה עושה את הפריצה יפה משמאל. הנה הדבעה שלו, ואיזה כובש! אלירן עטר, וולקאם בק לכדורגל שלנו. איזה שער גדול! ואתר מכבד את הקבוצה הקודמת שלו ולא חוגג כמו שהוא היה חוגג מול קבוצה אחרת, אבל גול ענק, גול ענק. קודם כל שער ענק, והוא מגיע מהגב, ומי שמבשל את השער הזה זה סן מנחם. מכבי חיפה הלכה להתקפה, מעבר מהירה, הכדור הוא נעצר קצת, ואז הוא מרים את הראש ורואה כאן, אני חושב שזה מוסה עכשיו בזה שמרים את הכדור, מוסה מרים את הכדור, וברגע שהוא מרים את הכדור ואתה פוגש אותו כמו סקורר אמיתי, כי יש לו טכניקה גבוהה, הוא כובש שער נהדר. דיברתי איתך מיכאל לפני שתי דקות על זה שגם מוסה וגם קגל מאחר לא יוצאים, זה יציאה ראשונה של מוסה, וברגע שיש למכבי חיפה שני שחקנים בקו, הוא מקבל את הכדור, מרים אותו וגול גדול, ורמוט מתחיל את המהלך, מגלגל את הכדור למוסה, וכאן אתר, איזה פיניש אדיר, גול גדול. אלירן עטר, שלא שיחק כל כך הרבה זמן, כובש כאן שער ענק מול הקבוצה שבה הוא עשה שנים גדולות. 1-0 למכבי חיפה, בהחלט יתרון מפתיע, כי עד עכשיו מכבי חיפה לא ממש מצאה את עצמה על המגרש. בואו נראה מה זה יוצא ממכבי תל אביב, השער הזה, השער הפנטסטי הזה של עטר. מכבי חיפה, אני זוכר נכון, הפעם האחרונה שמכבי היו בפיגור זה היה במשחק נגד ביתר ירושלים, אבל הם הגיבו בשני שערים, ואז ביתר בתוספת הזמן חזרה למשחק. מכבי יש לה את כל הכלים, ויכול להיות שגם תעשה שינויים. וגם אנחנו בשלב מאוד מוקדם, בוודאי. בוא לא נשכח גם את זה. אבל קודם כל יש פה גולים. זה כבר טוב. שחצקי, אנחנו איתך. מולנסטיין, למרות השער של אלירן עטר, מרגיש שגילי ורמוט הוא האיש החם של מכבי חיפה. הוא מבקש שרוב הכדורים יעברו דרכו. הוא מסמן לו להיות שחקן חופשי, לעבור מימין לשמאל, לאמצע, לעשות את הדברים שהוא יודע לעשות, נותן לו הרבה מאוד ביטחון. היו שעגות של שמחה אחרי השער של אלירן עטר, ועוד דרישה אחת של המאמן, לשמור מהחצי. תודה, פשחה. בניון עכשיו מקבל את הכדור מול מריו מוסה, שצריך גם לפרגן לו על הגבעה פנטסטית לאתר, המגן הקרואטי. והנה גילי ורמוט שם תופס פיקוד במרכז המגרש, ומכבי חיפה עם הרבה ביטחון בעקבות השער הנהדר הזה של אתר. אבל אנחנו רואים אותה עכשיו גם יוצאת לא במשחק מעבר, משחק מסודר, הם מרגישים טוב. אתר מתנועע ומחפש לקבל את הכדור, אני חושב שהוא מקבל אותו רחוק מאיפה שהוא צריך לעשות, אבל עדיין עם גול גדול הוא מרגיש מעולה והוא רותח. דקל קינן, הקפטן של מכבי חיפה, לאתר, מחזיר לקינן. עוד כדור לעברו של עטר, אבל רייקוביץ' יוצא ולוקח. חמש דקות לסיום המשחק בקריית שמונה, בן סער חוגג צמד בערב הזה, והפועל באר שבע בדרך לעוד ניצחון. 2-0, משחק חוץ לא קל, הפועל באר שבע כמובן. אם היא תנצח, אם היא תל אביב תפסיד, כן. הם ישתברו עם 16 נקודות לצהובים. בואו נראה את טל בן חיים. את טיבי. אלברמן,
חיים הבלם למדוניאנין. איך שמודיניאנין מקבל את הכדור, סן מנחם יוצא אליו, כי המיקום של מודיניאנין, הוא משחק באגף ימין עם הרגל שמאל החזקה שלו, והנה שוב טיפי מנסה לצאת קדימה, בשער שהם ספגו, הוא לא היה בעמדה שלו. כדור טוב עכשיו לאיגי בור, ובן היום לא מצליח לייצר מזה משהו מסוכן, אבל איגי בור פתאום מצא את עצמו בעמדה מאוד קדמית. כי איגי בור, היכולת שלו לבוא מקף שני היא מצוינת. אבל כאן אנחנו רואים את התנועה של עטר. תראה איך הוא חופשי. חופשי לגמרי. אף אחד לא שם לב בכלל שהוא מגיע. בן הראש, בן הראש. בן הראש חייב לשים לב ולראות אותו, אבל הוא עם הפנים להרמת הכדור. אבל צריך לדבר על הפיניש. גם הקרוס היה מצוין, וגם הפיניש שלו יוצא מן הכלל. שוב מוסה, לא מוצא את עטר. ורמוט נכשל שם על ידי אלידסה ויש שריקה של אורל גרינפלד. מכבי חיפה ממהרת לחדש אבל גרינפלד עוצר אותה. אנחנו עבירה ברורה על ורמוט שפתח טוב את המשחק הזה. מכבי חיפה, מיכאי פתחה את המשחק טוב, הם בעיקר מאז השער, בעיקר מאז השער. אז אנחנו שוב ננצל את ההפוגה הקצרה כדי לשאול מי השחקן המצטיין. שיתפו את בחירתכם. אחד, איסקי ביפרס, מתנת. ביטבורגר, בירת פרימיום לאגר מגרמניה. ביטה אין ביט. תומי הילפיגר, קולקציה ייחודית של ג'י ג'י חדיד. תומי הילפיגר, קניון רמת אביב. הופ הופ. איזה יופי. ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. דסה. פיץ את זה לבן עיון. מוסה מרים שם רגל גבוהה וגרינפלד שורק לעבר. אבל אנחנו רואים שחיפה מאוד קשוחה ומאוד קרובה לאירועים. היא מרוויחה את הכדורים גם במחיר שהיא עוברת עבירות, לעומת מכבי תל אביב שכמעט ולא מרוויחה כדורים. ולכן מכבי עדיין לא נכנסה למשחק. זה לא הסטנדרטים של מכבי תל אביב. אנחנו נראה איך החצי הזה ייגמר לו מבחינת המערך והבחירה של שוטה אברלאדזה. ככך, כמו שהם משחקים, אני בטוח שהוא יכניס את קרטנסן. הוא יהיה חייב להכניס אותו. קריון אלה בן עיון. הולך יפה קדימה, נותן למדוניאנין שצריך להחזיר לו. זה בדיוק מה שהוא עושה, ובן עיון! בתוך הרחבה, גלאזר עולה גבוה ולוקח. חצי הזדמנות למכבי תל אביב. אבל ראינו את טיבי מנסה לעשות מהלך. עכשיו מי שצריך לעשות את זה ועשה את זה נכון זה בן עיון. הוא גם התחיל את הדריבל, הוא גם קיבל כדור טוב. בסופו של דבר בדרך הזו הוא הרגיש שהוא יכול לייצר מצב שיהיה מסוכן לשער של חיפה. הוא צריך לעשות את זה יותר בן עיון, כי עד עכשיו לא ראינו אותו. וגלאזר עד עכשיו עושה את המוטל עליו על הצד הטוב ביותר. לא שהיו לו יותר מדי מטלות, אבל הוא נראה רגוע ושקט בין הקורות. השוער הצעיר שהגיע השנה מהפועל רעננה ומשמש כגיבוי ללויטה הפצוע, ולפחות בחודש הקרוב כך מסתמן נראה אותו בין הקורות של מכבי חיפה. הזדמנות נהדרת עבורו. איגי בור מול קיינן. הנה הכניסה של בן ארוש, עוצר אותו, רואי כעד. אבל קבלת החלטות לא נכונה, הוא קיבל הזדמנות לבעוט לשער, טיפת לשער במקום שהגעת. הוא דווקא, העלייה שלו עכשיו הייתה, הוא עלה נכון. נסיים את זה עם ביטה למסגרת. שוב בן ארוש לאיגי בור. אין שם עבירה, עכשיו רואי כעד. עטר. אבל בן חיים בולם אותו, וסקריונה עכשיו יכול לסכן את גלאזר. הנה סקריונה, צריך גם לבעוט. יש לו את המסלול, סקריונה, גלאזר עודף, איגי בור, והכדור הזה מורחק על ידי קאגל מאחר, מכבי תל אביב, הייתה קרובה מאוד עכשיו לשער שוויון. דיברתי איתך על העניין הזה שמכבי לא מרוויחה מספיק כדורים, ההזדמנות הזו נבע מכך שטל בן חיים הרוויח כדור באמצע, הוא הרוויח את הכדור באמצע, הביא אותו לסקריונה, והוא עשה את המהלך המצוין הזה. הכותובות עכשיו של מכבי תל אביב, שוב אלידסה, מוסה, נוגע אחרון, וזאת תהיה קרן בזכות הצהובים. בואו נראה את המהלך האחרון של מכבי תל אביב. סקריונה הלך קדימה, לא לוחצים אותו, הולכים אחורה, אז הוא הולך והולך והולך. שובר שמאלה, בועט, גלאזר עדף, ואיגי בור פשוט בעד חלש מדי. כן. הזדמנות כפולה למכבי תל אביב, ועכשיו אליינטה מרחיק את זה. עד דסה. ב-2-3 דקות האחרונות מכבי תל אביב מתחילה להיות יותר טובה, היא דוחפת קדימה, גם משחק מהיר יותר וגם הם יותר קשוחים. הכדור הזה,
שוחט שוב בידיים של השוער הגבוה של מכבי חיפה, עמרי גלאזר. עוד 20 דקות נותרו במחצית הזו. כרגע ארבלאזה בפיגור של שער. אותו כיבוש נפלא של אתר לפני 9 דקות. איגי בור. התחיל להיכנס לעניינים לאט לאט. חיים. שוב איגי בור. פצק בעקבותיו. על בן חיים, כל פעם שהוא מקבל את הכדור. שניים ואפילו שלושה באזור שלו, וזה נכון מבחינת חיפה, זו הדרך לנטרל אותו. זה אומר עבודה קשה ביותר. מדוניאנין. בניון לדסה. שוב מדוניאנין. משנה כיוון לטיבי. ארלאזה עושה את התנועה שמאלה, הוא רוצה שילכו שוב לטל בן חיים, הנה הם הולכים אליו, אבל עד עכשיו קרגל מאחר מסתדר. אנחנו רואים, חיפה מסתדרת יפה ועושה את זה יפה. מכבי תל אביב הולכת ימינה, לא מצאת פתרון, הולכת שמאלה. גם עכשיו אנחנו רואים את זה, חיפה עומדת צפוף ונכון, אבל הנה אריס מקבל את הכדור. בן עיון. דסה. אדרמן. שוב בן חיים, כדור טוב לבן עיון, מרים ראש, סקריונה מחזיר לו, עוד החזרה לסקריונה, אבל שם וליאנטה מתערב. דסה עם עוד ניסיון הגבהה, מדוניאנין מפה יכול גם להפקיע, גלאזר במקום, אריס מדוניאנין עשה נכון, בעט לשער, כי משם הוא יודע לאיים, אבל זה הלך ממש לאמצע השער. זה גם נופל לו לרגל המתאימה מבחינתו, עצירה אחת, הוא מצליח כמובן לייצר לעצמו את המצב, הכדור עובר בין רגליו של דקל גינן, אבל הוא למרכז, וגלאזר, זה כדור נוח שמכניס לך למשחק, למרות שהוא לא נגע הרבה פעמים במשחק, בכדור. אין שם עבירה, יש את רועי קיאט שמנסה לשלוח כדור עמוק, דסה מגיע ראשון, אבל מרחיק את זה למרכז, וזה מסוכן, אין נבדל, אתר ברחבה, זה יכול להיות 2-0, אתר מפספס כאן, מפספס כאן בגדול. איזה מהלך של מכבי חיפה, הגנה של מכבי תל אביב, כמעט עומדת ומסתכלת ממש. נכון, עמיחה, ותראה כמה כישרון יש חיפה בחלק הקדמי. כהת מוריד את הכדור הזה לאתר, אתר בסטנדרטים שלו, זה צריך להיות שער. הוא מקבל את הכדור, והוא מיד מזהה איכן הוא נמצא, ואז עובר עם רגל ימין לשמאל, לפינה החוקה, היה חייב להפקיע. הזדמנות גדולה לחיפה. חיפה מוצאת את מכבי תל אביב כמה פעמים, לא מוכנה בחלק האחורי שלה. אלי רנטר הגיע חד מאוד למפגש הזה מול האקסיט. רעב, הוא לא שיחק הרבה זמן, לאט לאט ככה בשבועות האחרונים הוא התחיל לחזור, היום בהרכב, וכשאתר משחק ככה, מכבי חיפה יכולה רק ליהנות ממנו. מדוניאנין, סקריונה מחזיר לו מצוין, שוב מדוניאנין, לבן עיון. ממי יבוא האיום? מאיגי בור, שכמעט עושה את האחת-אחת. גלאזר הסתובב והתפלל שהכדור לא ינחק לו ברשת. אבל ראינו כמה איכות, דיברנו על חיפה, מיכאי, כמה איכות יש למכבי תל אביב בחלק הקדמי, כשסקריונה ובן עיון. הפצה גדולה של יוסי. גדול. וכמובן שאיגי בור לא מקבל את זה נוח, ולכן הוא לא מצליח לתרגם את זה, אבל תראה, אריס מתחיל, יש לך את בן עיון שמרים את הראש, רואה את הכניסה של איגי בור, איגי בור יודע לעשות את זה מצוין, הפעם הוא היה חסר מזל. איזו הקפצה עם כל כך הרבה רגש מבחינת יוסי בן עיון, מעל כל קו ההגנה. והנה המהלך של מכבי חיפה עם ניבוד הכדור של דסה, הרחקה ומללה שלו למרכז. אבל תראה, כעת לאט אתר עושה הכל נכון, חוץ מלשים את זה ברשת. איפה בן ארוש? ראית את המרחב שהיה שם? הפעם שנייה שהוא מאחר. אבל אנחנו מקבלים משחק מרחבה לרחבה, כמו שאנחנו רוצים לראות, בשתי קבוצות כל כך יש פה משחק מוכשרות. בהחלט, בהחלט. אחרי פתיחה מגומגמת משהו, אנחנו נהנים ברבע השעה האחרונה מכדורגל מצוין. שוב טל בן חיים מול קגל מאחר. גם הפעם האורוגוואי מנצח. אולי גם סוחט עבירה מבן חיים. הוא יצא מזה במזל. הוא שחט את העבירה הזו מצוין בחוכמה, כי הוא היה סגור. אבל אנחנו רואים כל הזמן בצק
נצמד אליו כדי לנטרל את בן חיים, אבל דווקא שני הבלמים של מכבי חיפה, גם וליאנטה וגם קיינן, לא מצליחים להסתדר עם התנועה המהירה של השחקנים שבאים עם הפנים מולם, ומכבי מזהה את זה ומנסה כל פעם להגיע דרך האמצע דווקא, כי הצדדים של מכבי תל אביב מנוטרלים. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. קריית שמונה הפסידה היום בפעם הראשונה העונה. מכבי תל אביב, נכון לרגע זה, בדרך להפסד הראשון שלה. בואו נראה את קגלמאכר. עוברת בן ארוש בקלות, במקפיא טוב. דסה מצליח איכשהו להרחיק את זה. פעולה טובה של קגלמאכר. מצליח להפיל את הכדור פנימה, להקביע אותו, והוא ככה מערער את הגנת מכבי תל אביב. הם לא נראים טוב היום, הרביעה האחורית של מכבי תל אביב. קיינן. וצק, צ'כי. ומרק וליאנטה. את הלוי, שקט מאוד היום באמצע, מחזיר לו. שוב וצק. מקפיץ את זה נהדר לאתר, בין שני הבלמים, הוא הרבה יותר מהיר משניהם. עדיין אתר. לוי מחזיר לו, שוב נטע לוי. הכדור מגיע לברמוט דרך הרגל של מדוניאנים. ברמוט מול בניון. וצק. שמאלה למוסה, כדור קשה אבל מוסה מגיע אליו. הכדור עדיין בתחומי המגרש. הנה ההגבהה של סן מנחם. קצת חזק מדי. כן, צריכה להיות הגבהה טובה, הרבה יותר טובה, אבל מבחינת חיפה, מיכאי, דיברת על העניין הזה שהם לא מתפתים, לא נטע לוי ובצק, הם מחזיקים את הכדור, וכשהם מחזיקים את הכדור, הם מצליחים לייצר דברים טובים בחלק האחורי של מכבי תל אביב, חיפה. אני חייב לומר לך, לא הייתי אומר שאני מופתע, אבל היא בהחלט שווה למכבי תל אביב במשחק הזה, אם לא יותר טובה עד עכשיו. שוב נטע לוי. לגילי ורמוט. כדור גדול לרועי קאה. צריך להמשיך אותו פנימה לרחבה. יש שם מספיק שחקנים בירוק. קאה בניסיון שני. עכשיו לוי בועט מעל המסגרת, אבל זה לגמרי טווח לגיטימי לביתה. שער אחד, זה ההבדל כרגע בין שתי הקבוצות, ויש עוד הרבה זמן, שעה של כדורגל עוד לפנינו. הכל עדיין פתוח בערב הזה כמובן. מכבי חיפה עם איום אחד למסגרת, ששווה גול. איתן טיבי. סקריונה. רואים שזה לא העמדה הטבעית שלו, הוא פחות נוח מרגיש שם. תראה, מכבי חיפה מצליחה לנטרל את שני השחקנים הכי משמעותיים במכבי תל אביב, את טל בן חיים, את מודיניאני, וגם בצד שני את דסה. הם לא במשחק. יש שם עבירה, יש שם פגיעת ראש בנוסה איגיבור, והשופט מסמן לשחקני מכבי תל אביב המוכזבים שיש פגיעת ראש. אני עוצר משחק, זאת החוקה. אז ננצל את הזמן כדי לדרוש מכם את הבחירה לשחקן המצטיין בערב הזה. בחרו ואולי תזכו בפרסים. אמינות זה שם המשחק. תדירן, המזגן האמין בישראל. גם למשפחה וגם לעבודה. פיאט קובו, גם בגרסת דיזל אוטומטית. פיאט. ארמני אקסצ'יינג', נתניה, פולג, צמוד לפקטורי 54. גיבור בינתיים מנסה להתאושש, הוא חטף. זה המרפק של מוסה. לתוך האף, לא נעים. אתה יודע, הוא גם מסתכל עליו והוא רואה אותו. תראה עכשיו, הוא רואה אותו ונותן לו את זה. זה, אתה יודע, זה גם הרחקה. זה לא היה תמים. ממש לא, ממש לא. אני לא אוהב לראות את זה. מוסה מפרק את נוסה. נוסה בחור חזק, אבל מרפק בפרצוף, זה דבר שכואב גם לחזקים. הנה קיארטנסון שם על הספסל, מחכה להזדמנות שלו. בום! גם פה היה מרפק של בן ארוש.
גיבור יצא החוצה לקבל את המשך הטיפול. הוא עוד מעט יחזור, אני מניח. בינתיים כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב, שנותרו עוד קצת יותר מ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה. מדוניאנין מחדש את המשחק עם בניון וטל בן חיים. סקריונה, שם הוא בודד ולא יוכל להביא תועלת. ורמוט יוצא קדימה מצוין, זה יכול להיות אולי השני של מכבי חיפה, אבל סן מנחם קצת מאחר בניסיון שלו ומרוויח רק קרן. תראה, סן מנחם עושה את העבודה בהיבט הזה שהוא מרוויח כדורים, עמיחי, הוא מרוויח כדורים, אבל אני מרגיש שבחלק הקדמי הוא טיפה מאוסס. הוא, אתה יודע, יכל ללכת עד הסוף, אפילו לנסות טיבות לשער, או שלהוציא את הרמה כמו שצריך, אבל מבחינת מה שוולינסטיין רצה, הוא מקבל ממנו במגרש. בעיקר עוזר לייצר את צעדיו של אלידסה. גם את מודיניאנין, הם שם, בגף הזה הוא מנטרל אותם. הנה הקרן שעולה, והנגיחה שנוחתת מעל המסגרת של רייקוביץ'. עוד ניסיון של חיפה, לא מוצא את המסגרת, אבל הם לגמרי נוכחים, הם לגמרי במשחק, והם ביתרון. דיבוד כדור של מכבי תל אביב, וגילי ורמוט שוב הולך קדימה. פעם הוא נעצר אצל טל בן חיים הבלם. דסה מחזיר לרייקוביץ'. סקריונה נוגח, אבל אין למי. וליאנטה. בן ארוש. איכשהו יוצא מזה בשלום, ואפילו מסדר למדוניאנין מצב לביתה. מדוניאנין לבניון. בניון, ואין שם מישהו שרק ינשוף לכדור והוא ייכנס. ממש, וחיפה יוצאת בשן בעין, מטעות של הנעת הכדור שלה. עכשיו זה כבר לאחר המהלך הזה, כאשר הכדור הולך לכיוונו של יוסי בניון, הוא עושה נכון. הוא נותן את כדור הרוחב, אתה יודע, זה בין לבין. רק לגעת. רק לגעת, אבל עוד פעם זה נובע מכך שבליינטה שיחק לכיוונו של קאגל מאחר, ואין שחקן באמצע שיבוא ויבסס את המשחק וינהל אותו. ולכן כשמשחקים על כדורי 50-50 הם מסכנים את עצמם. ואליינטה צריך להיזהר מסקריונה. גם קיינן נמצא שם כדי להרחיק. עם כדור החוץ, ואיגי בור. רצק עוצר אותו בעבירה. כל אלה שפקפקו, האם ליוסי בניון מגיע לשחק, הוא הרבה יותר מעורב ופעיל במשחק מהחברים האחרים שלו להתקפה. כן, הוא מעורב. אבל תכף אני אדבר איתך על שחקן שלא משחק, ואני לא אוהב לדבר על אלה שמשחקים, אבל אני אחרוג. אני חושב שבתמיד המשחק של מכבי תל אביב, דור מיכה הוא שחקן חשוב, שאני לא נמצא באימונים של מכבי, ואני לא מבין למה הוא לא משתמש בו. אבל הוא עם דסה, ביחד באגף, עשו דברים מצוינים למכבי תל אביב, ואני חושב ששחקן שצריך להחזיר אותו לעניינים. אולי, לך תדע, אולי זה יקרה עוד הערב. דור מיכה, בין השחקנים שיושבים על הספסל. בינתיים בניון על המגרש, והוא מוסר למדוניאנין שמנסה להחזיר לו ולא מצליח. אתר ינסה להוציא מתפרצת, עובר את אלברמן. עכשיו הוא צריך לדייק, וזה מה שהוא עושה. רואי קהת מול בן ארוש. ורמוט עושה את התנועה פנימה, ויציאה מצוינת של רייקוביץ' שראה את המהלך הזה לפני כולם. תראה, החלק הקדמי של חיפה, עם ורמוט, עם קהת ועם אתר. אתר עובד בצורה מדהימה. אני לא יודע אם יהיה לו כוח לשחק את כל המשחק בקצב שהוא משחק, אבל הוא עושה דברים מדהימים היום.
דוניאני. איגי בור. שוב מדוניאני. סקריונה. כאן הוא הרבה יותר אוהב לשחק כשהוא מגיע עם הפנים לשער. שוב סקריונה. הנה המסירה. הנה הדאבל פאס. אבל הפעם מוסה שולח רגל. בן חיים מנסה לעבור. ושוב קאגל מאחר. עושה את הסגירה מצוין וגם יוצא קדימה. אורוגוואי של מכבי חיפה משאיר את זה יפה לרוי קיאט. פאצק ממשיך את זה לברמוט. ענת כדור טובה עכשיו של מכבי חיפה. סן מנחם לברמוט. עוד כדור למוסה ובמבדל והדגל עולה. חיפה משחקת, אומנם היא נלכדה בנבדל עכשיו, אבל היא משחקת טוב. אני חייב לציין שחקן שאני גם היום מאוד רעב, זה ורמוט. ורמוט שהוא משחק במרכז, כמו ששמענו בדיבור של מולינסטיין, רוצה שהוא יהיה באמצע. כשהוא במשחק מעבר, כל מסירה שלו היא חצי הזדמנות לשער. זה גילי ורמוט שאנחנו אהבנו לראות ואוהבים לראות. באמת אחד השחקנים היותר טובים שיש לכדורגל שלנו להציע. אם הוא יביט את זה כל משחק, אתה יודע מה, אני אומר את זה במהלך כבר תקופה ארוכה, במהלך עונה 20 משחקים כאלה, פנטסטי. דקות אחרונות במחצית הראשונה עם מכבי תל אביב. תצליח להכניע את גלאזר. אלברמן. דוניאנין מניע את זה לטיבי. כל השחקנים של מכבי תל אביב בחלק המגרש של מכבי חיפה, אבל הירוקים לא נבלים. הנה אלברמן יוצא שם קדימה, הוא מגיע לדסה, אבל הכל סגור. הוא הולך אחורה לבן חיים. ברגיל שניים יוצאים לטל בן חיים החלוץ. בן ארוש מוכשל שם על ידי קאט. פאול מיותר. הכרטיס יוצא מהכיס של השופט. פאול מיותר שנובע מהתלהבות יתר. אתה לא מרוויח כלום כשאתה עושה את העבירה הזו. חבל מבחינתו. כן, זה צהוב. לא מאמין שזה צהוב. בלעת המשחק, שחקן משחק עם הגב. הוא נכנס בו. תשמע, הכניסה שלו לא הייתה כזו כניסה חזקה, אבל רק תעמוד עם רגליים חזקות ואל תיתן לו להסתובב. באנגליה לא שורקים על עבירה. מסכים איתך, מסכים איתך. רוי קיאט, חרוץ ועובד. צהב בפעם השנייה העונה. טיבי. מדוניאני. פיץ את זה לדסה יפה. אבל דסה מחזיר לו את זה בקושי. אין חיים. מדוניאני. כדור גדול לבניון. מה הוא יעשה? לא מצליח לשחזר את מה שאתר עשה במה בתחילת המשחק. והנה אתר, כבר עם הכדור. אין שם עבירה, אומר השופט. הכדור שוב אצל יוסי בניון. היא גיבור בפינה הרחוקה, אבל זה רק משחק לידיים של עומרי גלאזר, הכדורים הגבוהים האלה. זה כדור נוח, אבל צריך לומר, בניון עובד במשחק הזה היום, והכדור עומק לפני כן של מודיניאני היה כדור טוב מאוד. אבל אתה יודע, דיברנו גם לפני המשחק על ההרכב הזה ועל זה שמכבי משחקת ללא שחקן, ללא חלוץ אמיתי. אני, אתה יודע, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שזה גם משפיע על מכבי תל אביב. וגם אגב, עמיחי, אותו כדור עומק שבניון נתן, כדור הרוחב, אם יש לך חלוץ אמיתי, הוא טורף את הכדור הזה. נראה אם קיארטנסון שחק כבר בתחילת המחצית השנייה. בינתיים יש עוד קצת יותר מדקה במחצית הזו, ומכבי חיפה, מי יודע, אולי גם תצליח לכבוש את השני. הנה ורמוט. וצק. אין נבדל. רייקוביץ' יוצא ומקדים שם. ועכשיו רייקוביץ' מחוץ לשער ומחוץ לרחבה. ובועט את הכדור הזה ליציע כדי להרוויח עוד כמה שניות. כדור חוץ לזכות חיפה. הדקה האחרונה של המחצית הזו. בטח תהיה תוספת זמן, כי הייתה את הפציעה של גולסה ועוד איזה כמה עיכובים עם הפציעה של איגיבור. בטח תהיה תוספת של דקה או שתיים. הכדור יישאר של מכבי תל אביב. אני חושב שהתוצאה היא תוצאה הוגנת, עמיחי. אני חושב שמכבי חיפה הצליחה במחצית הראשונה
לנטרל את מכבי תל אביב בנקודות החזקות שלה. מצד שני, קיבלה פיניש אדיר של אלירן עטר, וצריך לומר גם מילה טובה למאמן. הוא הלך על השחקנים האלה, שום דבר הוא לא מקרי בתמהיל שמכבי חיפה משחקת. יהיה מעניין לראות האם בחצי השני יצליחו לשחק בקצב הזה גם כן. כמכבי תל אביב קבוצה מספיק טובה לחזור למשחק, יש שם שחקנים שיודעים להפקיע שערים. לתוספת זמן של שתי דקות. אלברמן עוזב את זה לבן חיים. מדוניאני, עוד בן חיים, כדור טוב למדוניאני שבועט, וגלאזר סוגר נהדר את הפינה הקרובה ומרחיק לקרן. הפעם ראשונה שמכבי עבדה עם שני שחקנים מתחילת המשחק, פעם אחת גבו עשה את זה, הם עובדים שניים על שניים ואריס מייצר את הביתה, אבל גלאזר, אם הוא סופק את השער, זה שער שלו, הוא עושה עבודה טובה. הדחיפות שם ברחבה, מראה שאנחנו מכירים. באזור של דקל אין שקט. הנה אלידסה בועט מקילומטר, וגם כמעט פוגע. כן, ביתה. אמנם לא הייתה מדויקת, אבל המחשבה הייתה טובה ונכונה. היה לו מסדרון, ראה את השער. מולנסטיין יודע שלא יהיה קל לשמור על התוצאה הזאת במחצית השנייה. בטח מכבי תל אביב גם תעשה שינויים. אני רואה את קיארטנסון וגם את ברק יצחקי מתחממים. הנה הרשימות כבר נשלפות. אני בטוח שנראה את מכבי תל אביב קצת יותר מעיזה במחצית השנייה. אין לה ברירות, אחרת היא תפסיד בפעם הראשונה. אני כמעט משוכנע שיהיה לנו חילוף עם פתיחת המחצית השנייה. בוא נראה את רואי קאק בשניות האחרונות של המחצית הזו. הכדור דווקא אצל הירוקים. ורמוט מגביע, בן ארוש מרחיק. עוד הרחקה שם, לא מספיק טובה. ורמוט ידביק את הכדור הזה. ידביק. המהלך האחרון של המחצית הזו. ורמוט על הבאזר, עטר נוגח, וזה היה רואי כעד כמובן שנגח, וזהו, מסתיימת לה המחצית הראשונה. בוא נראה איך החצי הזה ייפתח. מחצית שנייה יצאה לדרך, מכבי תל אביב ביתרון של שער, אותו שער נפלא של אלירן עטר בדקה 16, נראה עם הישועה של מכבי תל אביב תגיע מאיסלנד. קיארטנסון כבר קבע שלושה שערים העונה, מחליף את טל בן חיים, וכבר הוא נותן כדור גדול לאיגיבור שמחמיץ ממצב שאסור להחמיץ ממנו. איזה כדור קיארטנסון הניח לו, רק תן גול, רק תן גול. בהחלט, מכבי פותחת חזק מאוד את המחצית השנייה, ודיברנו על הכניסה המצוינת של איגיבור בקו שני. הוא עושה את זה, הוא לא מדויק כאן, הוא מקבל הזדמנות. בליינטה חסם לו את נתיב הביתה לכיוון הפינה הרחוקה, ולכן הוא בעט לפינה הקצרה. אבל בסך הכל מכבי תל אביב, אתה רואה אותה גם עכשיו בתמונה, אנחנו יכולים לראות את מכבי תל אביב מאוד צפופה, מאוד קרובה ומאוד נחושה לטעמי. קריונה מן הסתם יפנה את עמדת החלוץ המרכזי לוי דרקיארטנסון ויחזור לעמדה האחורית יותר שהרבה יותר נוחה לו. תראה, כמו שאני רואה את זה עכשיו, בן היום צד ימין וקריונה צד שמאל, אבל אתה יודע, הם נכנסים לאמצע בתנועה שלהם, כי זה האזור שממנו בסופו של דבר הם מייצרים את השערים. שופט אומר, כדור דווקא של מכבי תל אביב. וידר קיארטנסון, האיש שהגיע עם מלמו השוודי תמורת כסף גדול, וגם הוא כמו סקריונה התאקלם כאן מהר, בררה לנו מה הוא יודע, ועכשיו יש לו מחצית שלמה כדי לנסות ולעזור למכבי תל אביב להימנע מהפסד ראשון העונה. בן עיון, קיארטנסון בנבדל, אבל מה, פחות משתי דקות על המגרש הוא כבר נוכח שם ברחבה, ומכבי חיפה תצטרך להשגיח עליו בשבע עיניים. בהחלט, מכבי חיפה פתחה את המשחק, את החצי השני, בצורה מלומלמת. כאן אנחנו רואים את הנבדל, יש כאן נבדל, אבל הכניסה של קיארטנסון מייצרת מצב שיש בו מספר 9 אמיתי שינוע ויטריד מאוד את ההגנה של מכבי חיפה. איגיבור משחק מאוד גבוה, אתה יודע, הם משחקים כמעט 4-2-4 בדרך שבה איגיבור מתפקד.
בן חיים. סן מנחם לאלירן עטר. איגיבור עושה עליו את העבירה, ועטר ממשיך עם אותם אנרגיות בהם הוא התחיל את המשחק. מצב מעניין לזכות חיפה. עטר וברמוט נמצאים ליד הכדור. עטר הולך פנימה לתוך הרחבה ומשאיר את זה לברמוט. בואו נראה את המצב הזה. הנה התרגיל המתוכנן. זה חוזר למוסה. בישל היום גול אחד. יקי ארטנסון בורח שם לבצק. אבל לא לנטע לביא. כן, החיפוי של נטע היה טוב. בצק ככה התמהמה, לא היה נחוש בכניסה, אולי פחד לייצר עבירה, אבל עדיין מכבי תל אביב בחצי השני, באמת אחרת הגישה שלה למשחק היא שונה. איתן טיבי. קריונה מסיר לטיבי, עכשיו אלברמן, שלהזכירכם החליף בדקה השביעית את אייל גולסה שפתח היום בפעם הראשונה עונה בהרכב הראשון של מכבי בליגה ונאלץ לנטוש אחרי דקות ספורות בגלל מתיחה במפסע. יותר אגרסיביות, יותר נחישות מצד השחקנים שלו. לא ראה מזה מספיק במחצית הראשונה לטעמו. בהחלט צודק, עמיחי. זה היה בולט שחיפה הייתה הרבה יותר אגרסיבית מתל אביב במחצית הראשונה. בן ארוש. שני ליד קיארטנסן. הנה ארבעה של סקריונה, ואינן מרחיק את זה. שוב בן ארוש. דוניאנין. אלברמן. דסה פותח ימינה, אבל המשחק בעיקר בצד שמאל בדקות האלה. שוב טיבי, סקריונה, בורח, וגם הולך על ביתה! וואו, זה היה קרוב. מפה זה היה נראה קרוב, אני הסתכלתי על גלאזר, הוא היה מאוד שקט ומאוד בטוח, אפילו הרים את היד שהכדור יוצא החוצה, אבל יש פה משהו מעניין, עמיחי. תראה, מכבי תל אביב הולכת, לא הייתי אומר על כל הקופה, אבל היא שולחת הרבה שחקנים קדימה. כאן הביתה שאנחנו רואים את סקריונה מקבל את הזווית במסדרון, אבל אפשר להבין למה גלאזר היה כל כך פתוח בעצמו. אבל היא מאוד פתוחה בעיניי להתקפות מעבר של חיפה. היא שולחת את איגבור, הם מאוד גבוהים קדימה, וחיפה יכולה לקוץ אותם. עברה של סן מנחם, מעלתת בן חיים, כדור של מכבי תל אביב. אלברמן. בן ארוש. מסקריונה והולך קדימה, רואי קיאט מלווה אותו וגם לוקח לו את זה די בקלות. עכשיו קיאט ינסה לפתח משהו בצד ההתקפי. סופט עבירה גם טוב. פעולה שלו, פעולה טובה, הוא פעם אחת מרוויח את הכדור, עכשיו הוא מרוויח עבירה, מאפשר לחיפה להתחיל את המשחק, זה היה מצב מבחינתו כמעט עבוד. גרינפלד שרק בסדר גמור. סקריונה. יש שם טענה לגיעה
שעדי אדרינפל קרוב לאירוע, אומר על זה אני לא שורק. ועכשיו קמיל וצק מוציא את מכבי חיפה למגדר בעיבור של עטר. תזכו למסירה לא טוב. יותר מדי שקוף זה היה. קיארטנסון לא מדייק, נטע לוי לברמוט, צריך להחזיר ללוי, אבל הוא מעדיף את עטר. עדיין עטר מאבד את זה, אבל זה עדיין לא נגמר. סן מנחם לוחץ שם את דסה ולוקח לו את הכדור יחד עם גילי ברמוט. לוי וצק, ענת כדור טובה עכשיו של הירוקים. בליינטה לבצק. תראה, אנחנו איתך. בליינטה מסמן למולינסטיין ולצוות המקצועי שהוא מרגיש רגישות בשריר. מולינסטיין לא לוקח צ'אנס ומקים להתחמם את חבשי יחד עם גוזלן ומוקרבי. בוקולי ניגש לחבשי ואומר לו תעשה חימום קצת יותר מהר, אבל ממש ברגע הזה שאני מדבר אני רואה את וליינטה מסמן למולינסטיין, תן לי עוד כמה דקות. תודה פשחה, אנחנו כמובן נעקוב מה קורה עם וליינטה. בינתיים מכבי תל אביב עם איגי בור ובניון. דסה מול מוסה. תראה, הדרך שבה מוסה עכשיו וסן מנחם את תפקדים היא גורמת להתלבטות אצל מולינשטיין, כי חסר לו מהירות בהתקפות המעבר. בוא נראה את בניון מנסה להגיע לכדור הלא קל הזה, צליח הוא גם משחרר את זה לדסה. עדיין ההתקפה של מכבי תל אביב נפנית מחדש עם מדוניאנים. הכדור הזה עדיין בתחומי המגרש, עכשיו כבר לא. ומה שרציתי לומר, עמיחי, שמענו שגם מוגרבי מתחמם. ומכבי חיפה במשחק הנוכחי, אם היה לה יותר מהירות בחלק הקדמי, היא הייתה יכולה לעקוץ את מכבי תל אביב פעם נוספת. ואני חושב שההתלבטות שלו צריכה להיות מתי הוא משלב את מוגרבי למשחק. מבחינתו, טקטית, מכבי חיפה משחקת נכון, וכאן לדעתי ההתלבטות הקשה שלו. מתי הוא צריך לחכות ולראות מה קורה עם וליינטה, מן הסתם אם הוא ייפצע ולא יוכל להמשיך, חבשי המחליף שלו. ברור. בן חיים. 10 דקות בתוך המחצית השנייה. מכבי תל אביב בעיקר היא זו שמחזיקה בכדור, אבל לא ממש מאיימת. טיבי. רק שקיארטנסון על המגרש, הוא מן הסתם המשך הרבה תשומת לב מצד ההגנה הירוקה וגם יכול לפנות מישהו אחר שמגיע. בן ארוש, 4 שחקנים ברחבה, 4 בצהוב, אבל אף אחד מהם לא מגיע לכדור, ושוב ורמוט. מצליח לעבור יפה את טיבי. הנה ורמוט, לאתר. אתר יכול עכשיו כל הדרך ללכת. עדיין אתר עם הכדור. כמה הוא מהיר, כמה הוא חד היום וכמה הוא מדויק. כעת. כניסה נהדרת של וצק. זה יכול להיות ה-2-0, לא. למה קיאט לא הולך פנימה? עדיין ההתקפה של מכבי חיפה עם לוי למוסה, שמשחרר פצצה, זה הולך מעל המסגרת. עוד התקפה נהדרת של מכבי חיפה. שמתכתבת בדיוק עם מה שאני חושב, עמיחי. אם למכבי חיפה היה או את ריאן או את מוגרבי עכשיו, היה להם עוד שחקן קדמי שיודע גם לעשות גולים. ואתר עושה את העבודה שלו וברמוט יוצא מצוין, אבל הם צריכים עוד כתובת, עוד שחקן שצריך לבטל את ההגנה של מכבי תל אביב. זה היה ניסיון טוב, ושל הרבה שחקנים עכשיו מכבי חיפה השתתפו גם בהתקפה הזו. תשמע, מריו מוסה נותן היום יופי של משחק, המגן הקרואטי מצוין, שגם בישל גול וגם אנחנו רואים אותו עכשיו לא מתבייש לאיים על השער. משחק טוב שלו. גם קגלמאחר יש לו משחק טוב, והוא אחראי ישירות לכך שבן חיים הוחלף במחצית. מסכים איתך. שוב רואי קיאט. כדור מהיר מדי עבור סן מנחם. אגב, אני חייב לומר,
שלטעמי לסן מנחם יש משחק טוב, הוא עושה את העבודה שלו, הוא, את מה שהוא נדרש במולינסטיין, הוא עושה והוא מבצע והוא מצוין בהיבט הזה, אבל בשביל הדרגה הנוספת כדי לייצר שער, זה פה הקאץ' שאיתו מולינסטיין צריך לקבל את ההחלטה. מדוניאני, אלברמן לטיבי, איגי בור, סקריונה מגיע, נותן את זה למדוניאני וממשיך בתנועה שלו קדימה, סקריונה רוצה את הכדור אליו, טסה מקביע לעברו. וליאנטה מעולה פה בחילוץ, אבל פה הוא ממש, אני רואה אותו הרבה יותר כואב. כן, הוא מדדה והוא גם עכשיו מסמן לספסד שהוא לא יכול להמשיך. מרק וליאנטה לא יכול להמשיך את המשחק הזה. אנחנו שוב ננצל את ההפסקונת הקצרה הזאת לטובת בחירת השחקן המצטיין. על ידכם, הצופים בבית, שילחו את בחירתכם, אחד מכם יזכה בפרסמן. מתי זמן פסיעות? עכשיו. איי, מי זה היה? ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. דוקטור סטרנג' בקולנוע. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. כן, וליאנט מיד כשהתאפשר, עושה רושם יוחלף, מיד חבשי כבר מוכן. תראה, חבשי אמרת מיד מוכן, אני חושב שחבשי כבר בשלב שהוא כבר יכול לשחק במכבי חיפה, ואתה יודע, להיות שחקן גם הרכב או גם שחקן רוטציה, הוא היה בסכנין, הוא היה בחיפה, הוא שחקן שמתפתח יפה מאוד. שחקן הנבחרת הצעירה. נכון. שהצליחה מאוד בתקופה האחרונה. נכון. עם מרקו בלבול. אנחנו סוגרים שעה של כדורגל. בואו נראה עוד ניסיון של מכבי תל אביב עם סקריונה שנעצר גם הפעם אצל קמיל וצה. כמה התקפות של מכבי תל אביב האיש הזה הצליח לסכל היום. ורמוט נוקח את זה טוב לאתר. טיבי מקדים אותו. הקהל הירוק הוא זה שנשמע כאן חזק חזק ביציעים בנתניה. הם רחוקים חצי שעה מניצחון גדול גדול כאן על מכבי תל אביב, אבל יש עוד המון, באמת המון זמן, בטח כשאתה מול מכבי תל אביב והאפשרויות הכל כך רבות שיש לה להציע. קיארטנסון, בואו לא נשכח שלארוולד זה יש עוד גם שני חילופים, בעצם עוד חילוף אחד, כי גם קיארטנסון וגם אלברמן כבר נכנסו, נותר חילוף אחד לצהובים. איזה כדור. הנה סקריונה ברחבה, והוא לא לוקח את ההחלטה הנכונה הפעם. נשמע. ואגב, מחמאות לגלאזר גם הפעם. תראה, גלאזר לדעתי במהלך הזה הוא נפצע, אבל תראה, הכדור של גיבור מעולה, וגלאזר כאן תוקף אותו ומרגיש שהוא קרוב מדי כדי לייצר פנדל, והוא תוקף טוב מאוד, לא חושש, מצוין. אגב, וליאנטה עדיין על המגרש, מסרב לוותר על נוכחותו, ותשמע, ברמות האלה אני מניח שלשחקן יש מספיק אחריות כדי לדעת מתי הוא יכול ומתי הוא לא יכול להמשיך. בוודאי, אני חייב לומר לך, תראה, אנחנו שעה במשחק, מכבי חיפה עובר עליה משהו טוב, אני לא יודע איך המשחק הזה יסתיים, אני לא יודע אם הם ינצחו אותו, תוצאה תהיה אחרת. אבל אתה מרגיש שיש שם מאמן ויש מערכת ששולטת במה שקורה. זה לא משחק ראשון שאנחנו צופים במכבי חיפה, עמיחי. ראינו אותם גם נגד באר שבע, הם היו רואים בניצחון שלהם. ויכול להיות שיאנקלה הפנים ולקח כמה החלטות שאולי מבחינתו ברמה האישית הם היו פחות נוחות, אבל הקבוצה זה עושה טוב מאוד. דסה עובר אולי בפעם הראשונה היום את סן מנחם ונותן לקיארטנסון. קיארטנסון עם ההגבה, איגי בור הופך את זה. ובן ארוש יכול לבעוט! לדעתי הכדור הגיע לקופסה, היכן שהוא כבש את השער האחרון שלו במדי מכבי נתניה. כן, אבל התנועה של ארוולדזה, הוא רוצה יותר ויותר ויותר. בואו נלחץ יותר, בואו נייצר יותר הזדמנויות, בואו נהיה יותר קשוחים, ומבחינת מכבי תל אביב זה הדרך היחידה שלה לחזור למשחק הזה, כי המשחק הזה עד עכשיו הוא משחק לא טוב של מכבי תל אביב. Thank you.
בן חיים עכשיו. להיזהר מסן מנחם. אייקוביץ' שולח את הכדור הארוך. יש שם עבירה של מוסה על בניון. אני משוכנע, כמו שאני רואה את המשחק, אם יהיה לנו את הנתוני GPS, שבן מנחם הוא השחקן שגומע את מספר הקילומטרים, כמובן, סן מנחם, את מספר הקילומטרים הרב ביותר, הוא ובצק, תקשיב, הבן אדם, up and down, up and down, כושר מטורף. בואו נראה את מדוניאנין עכשיו. סקריונה, זה מסוכן, אבל הוא הולך עם זה קצת יותר מדי, בן ארוש עכשיו עם כדור. לא מגיע למדוניאנים וגם לא לדסה. אבל איכשהו נשאר של מכבי תל אביב. מדוניאנים, אלברמן, מכבי תל אביב מנסה להגביר טיפה את הקצב, קצת יותר מהר. הם משחקים עכשיו. הנה דסה, יותר פעיל. הנה כדור הרוחב. וזאת תהיה קרן. כשאלי דסה מעורב במשחק ההתקפה של מכבי תל אביב, קוראים לדברים טובים. מהיום שהוא הגיע אליי. בהחלט, עמיחי, ואני, אני חושב שפה הוא כנראה ש... בצק. אוקיי. כן, בצק מקבל את הכדור. אבל הוא מתאושש. הוא מתאושש, אבל תראה, דסה עכשיו מתחיל לנסות לקטוש את הקו של חיפה, את מוסה. עניין עם מסובב. לעזר פעם אחת. כהת. ושוב בצק. והנה רואי קהת, כמעט כמעט מוצא את אתר במתפרצת של אחד על אחד מול השוער. כן, מכבי תל אביב במשחק נגד הפועל תל אביב בכתור קרן, גמרו את המשחק פשוט בשער השני. קרן זה בדרך כלל פוטנציאל התקפה מתפרצת, ומכבי כמעט צפתו עכשיו. סקריונה עכשיו עם הכדור לטל בן חיים. עשרים דקות במחצית השנייה. מכבי תל אביב בשליטה כמעט מוחלטת בדקות האחרונות, ושוב יש שוער בטוח מאוד בעצמו בשער, קוראים לו עמרי גלזר. תראה, אני רואה, עמיחי, אנחנו יכולים לראות עכשיו שיצחקי אמור להיכנס. כן, רק יצחקי שם. אוקיי, בוא נעבור לרותם, יצפר לנו את מי הוא יחליף. רותם, אנחנו איתך. שוטר, בלאדזה לא ידוע כמאמר גדול, אבל הפעם הוא כנראה מאמר, כי הוא הולך להכניס את ברק יצחקי במקומו של אלי דסה, חילוף התקפי לחלוטין, הוא מאמר על כל הקופה כדי לחזור למשחק הזה. מעניין, מעניין מאוד החילוף הזה. דווקא בדקות האחרונות אלי דסה נכנס יותר למשחק, היה כן חלק מהניסיונות לתקוף את השער של גלזר. אם אני צריך לנחש, עמיחי, הוא עובר לשחק עם קו של שלושה בלמים, ושולח כן. עוד שחקן קדימה, שמבחינתו זה נכון. מדוניאני, סקריונה, הנה בניון. ועוד כדור מגיע לידיים של השוער. וכמו שרותם מספרת לנו, דסה יוחלף, זה אומר שיוסי בניון יסיים כאן 90 דקות מול האקסיט. כן, וזה אומר שבן ארוש יהפוך להיות בלם ביחד עם בן חיים וטיבי. ושני שחקני כנף, ומכבי תהיה עם שני חלוצים. גם עם מצחקי וגם עם קיירטנצן, כוח משמעותי בחלק הקדמי, וכל החילופים האלה מוכיחים שארבלאדזה בליהוק ההרכב שלו בתחילת המשחק טעה. אבל אם הוא יצליח להוביל את השחקנים שלו למהפך, נאמר כמה הוא היה גדול בחילופים. תראה, אנחנו נתייחס למה שאנחנו רואים. הכל יכול להיות, עמיחי, אבל בסטנדרטים של מכבי תל אביב, במשחק בינוני ומטה שלה, אנחנו לא הזכרנו את אירופה, כי עברו חמישה ימים מאז המשחק, וזה לא נראה לי שאמור להשפיע. סקריונה, בן ארוש, כדור טוב, אבל וליינטה מקדים שם את איגי בור, וזה יהיה כדור חוץ לזכותה של מכבי תל אביב. שלושת רבעי משחק מאחורינו, וזה יהיה החילוף השלישי והאחרון של שוטר ולאדזה. הוא אכן מוותר על המגן הימני אלי דסה, ומכניס במקומו את ברק יצחקי. עוד שחקן התקפה מובהק של מכבי תל אביב, הולך קדימה ועושה רושם שבן עיון יהיה איש שילך לקו, ברור. בן עיון קו ימין.
בנרוש באמת יעבור לקו של שלושה מאחור יחד עם בן חיים וטיבי. זה המערך של שוטה ולאדזה. התקפה, התקפה, התקפה. איגיבו. סקריונה. מקבל בחזרה מטיבי. אבל לאן איגיבו מוסר? לסן מנחם. ורמוט. לא מספיק מהיר עבור אלברמן שגולש יפה ומחלץ. נדוניאנין. או, וליאנטה שם מועד, ואולי הגיע העת להחליף אותו, כי הוא בקושי מצליח ללכת. קיארטנסון. לא מדייק במסירה שלו, ומכבי חיפה עכשיו לוקחת כבר סיכון גדול מדי, עם ההשערה של וליאנטה על המגרש, זה כבר כמעט עלה לה ביוקר. בואו נראה את אלירן עטר מול בן ארוש. עובר, עדיין עטר. מקבל בחזרה מקיאט. עטר. שוב קיאט, ונבדק. מכבי חיפה, כשהיא מגיעה עד האזור הזה, בסופו של דבר היא לא מצליחה לייצר משהו כי היא נעצרת. מכבי חיפה עכשיו, וליאנטה יצא החוצה, ייכנס חמשי. לגבי מכבי תל אביב, תקשיב, הוא משחק אולין, יש לו למעשה 3-5-2, הוא משחק עם שני שחקנים איכותיים על הקו, גם בניון וגם סקריונה, כשיש לו את קרטיסן ואת יצחקי. הכל מבחינת מכבי תל אביב, הוא על כל הקופה, מצד שני יכולה להיות חשופה בתקפות המעבר שלה. הופעה רביעית לבלם בין ה-21 של מכבי חיפה, העונה הזאת. בדרך כלל הוא עולה מהספסל, רק פעם אחת העונה הוא פתח בהרכב הראשון. מרק וליאנטה עשה 70 דקות טובות. זה הזמן שלנו שוב לשאול אתכם בבית. מי השחקן המצטיין בערב הזה? שתקו את תירתכם. עד יסקר ביפס מתנה. הופ הופ. איזה יופי. ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. מחוברים לספורט? קולקציות ההנהלה והביגוד של מותגים מהמובילים בעולם במגה ספורט. For every goal. סובארו פורסטר 4x4. לכל דרך שתבחר. זה החילוף הראשון של מולנסטיין. חבשי במקום וליאנטה. בלם תמורת בלם ל-20 הדקות האחרונות. האם מכבי חיפה תהיה הקבוצה היחידה שמנצחת את שתי הגדולות, הפועל באר שבע למכבי תל אביב? מעניין, מעניין. ומאותתת אולי שהיא שייכת לחבורה הזו. אני יודע. כמועדון היא בוודאי שייכת. ספק כקבוצה, הם בתהליך. תשמע, הוא חייב, אני מסתכל על מולינסטיין, הוא חייב גם רגליים טריות כאן. מכבי תל אביב יושבת על מכבי חיפה, הוא חייב לרענן את השחקנים שלו. יש כמה שחקנים שאפשר להחליף אותם. איתן טיבי למדוניאנין. עכשיו גל אלברמן. סקריונה. איגיבור! איזה קלאזר עם יד ארוכה מאוד מאוד נוגע בכדור וגם נפגע מהעמוד. זאת תהיה קרן. לא, אין קרן. אין קרן. הכוון מסמן לבניון להמשיך. הכדור לא יצא מתחומי המגרש. ועכשיו עטר מול כל ההגנה של מכבי תל אביב. תראו כמה הוא מהיר. צריך עזרה. אלירן עטר. צריך עזרה. אין עבירה של בן ארוש. יש חילוץ נקי והמשחק ממשיך לשטוף. איזו טעות של טל בן חיים עכשיו. כדור לעבר עטר. הפעם אין נבדל. עטר יגיע אל הכדור הזה. מול טיבי. ורמוט באמצע. גם סם מנחם. הנה מנחם עם הכדור. מחזיר לעטר. ההגנה של מכבי תל אביב בינתיים מסתדרת. ועכשיו קאגל מאחר! איזה גול! איזה גול של קאגל מאחר! 2-0 מכבי חיפה! הם בדרך הבטוחה לניצחון! איזה בומבה של קאגל מאחר! וואו, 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 איזה שער מדהים של קאגל מאחר, מגן. מוסה היה הראשון שבישל את השער הראשון. כאן קאגל מאחר מצטרף, ומכבי חיפה היה לה הרבה זמן בהתקפה הזו, אבל עטר הוא האיש הכי חשוב של חיפה היום במשחק. תראה מה הוא עושה, תראה איזה בומבה הוא מדביק לחיבורים של רייקוביץ', לפינה הרחוקה. גם שני שוערים לא היו עוצרים את הכדור האדיר הזה.
אביחי. אולי הוא בכלל חלוץ. תראה כמה שחקנים חיפה בהתקפה הזו שולחת. כמה שחקנים ב-20 מטר מהשאר של מכבי תל אביב. אני יכול למנות לך בקלות 5 שחקנים. הם מתחילים את המהלך הזה וקגל מאחר מבין שזו האופציה היחידה שלו והיא מתלבש שלו כל כך טוב. פשוט שער גדול. שכה חילוף שני במכבי חיפה. ספר לנו עליו. בהתחלה מולנסטיין רצה להוציא את סן מנחם שכבר דיבר על עייפות, אבל לאחר מכן, אחרי השער הזה, הוא מחליט להוציא את גילי ורמוט. ואם שואלים במכבי חיפה מי הוא השחקן שיש לו את הכושר גופני הכי טוב בקבוצה הירוקה, זה איסמעיל ריאן. המטרה ברורה, לרוץ, לרוץ ועוד הפעם לרוץ כדי לחטוף כדורים ולצאת קדימה. אז בוא נדבר, עמיחי, קודם כל על ריאן. באמת יש לו את היכולת לעשות up and down, למעלה, למטה, למעלה, למטה. מצד שני, ורמוט משחק טוב מאוד, והוא מוציא אותו בתזמון מושלם מבחינתו. רק יצחקי עכשיו מנסה במכבי תל אביב, בבור גדול עכשיו, בור גדול מאוד, בפיגור של שני שערים, קצת יותר מרבע שעה לסיום. כבר היו דברים, אפשר לחזור, אבל זה לא יהיה קל בכלל. 2-0 למכבי חיפה. איזה שערים גדולים ראינו הערב. וואו. שערים פשוט נהדרים. וגם אני חוזר ואומר, שני מגינים שאחראים לשני השערים שאתה כובש. זה פשוט מעולה מבחינתו של מולינסטיין. וגם על המכשול הזה גלאזר מתגבר. בעיקר מתרשם מהשקט הנפשי של הילד הזה. הוא מקרין את זה ממש. הוא לא נראה כמו שוער בן 20 שזאת בסך הכל העונה השנייה שלו בליגת העל. הוא מאוד רגוע, מאוד. הנה הכדור שעולה לרחבה, יצחקי שם, הרבה מאוד שחקנים שם, אבל אף אחד לא בועט למסגרת. אלי רנטר, איזה משחק גדול יש לו הערב. הנה הוא הכדור לעברו, ינסה לגנוב אותו לבן חיים. זה כדור שכמעט שם מסבך את רייקוביץ', אבל הוא מצליח להשתלט. בדיוק רבע שעה, זה הזמן שנותר לסיום המשחק. מכבי תל אביב בדרך להפסד ראשון העונה, ובכלל הפסד ראשון אחרי 27 משחקי ליגה. המון זמן מכבי תל אביב לא הפסידה. ובשבוע הבא יוצאת לבאר שבע, למשחק עונה אמיתי. כרגע שתי הקבוצות עם 16 נקודות בטבלה, ובאר שבע אפילו עכשיו כרגע עם הפרש שערים טוב יותר מזה של מכבי תל אביב. וכל אחד בניון, יצחקי בועט, וקלאזר נוגע גם הפעם. עוד הצלה גדולה של הילד. תראה, דיברתי איתך לפני המשחק, עמיחי, שזה הזדמנות עבורו. זה משחק אמיתי, זה משחק עם דופק מקסימלי. תדע, יש שם הדיפלקשן, הכדור פוגע באחד משחקני ההגנה, והוא מגיב מצוין, הוא ארוך. אני נהנה לצפות בו. מכבי חיפה מנסה שוב לעקוץ. תראה איפה רייקוביץ' על קו מחצית המגרש עומד. אתה יודע, מכבי תל אביב עם כל כך הרבה שחקני התקפה על המגרש, אבל אם חיפה תצא למתפרצת מדויקת, היא יכולה גם להפקיע את השער השלישי כאן, בהחלט. בינתיים יש שחקן ירוק על הדשא, זהו דרסן מנחם כמובן שנפגע בראשו. ולא רואי כעת, זה עכשיו יהיה סן מנחם שחוטף מטל בן חיים. מכה לתוך הפרצור, ואני לא יודע אם השופט פה לא צריך להוציא כרטיס. בואו נראה את בן חיים, שימו לב ליד שמאל שלו. פוגע, פוגע בגסות. בהחלט פוגע ומיותר בעיניי. המשחק מחודש. מדוניאני. בן ארוש. סקריונה. קיארטנסון ברחבה. וגם עכשיו הרגל מסיימת. הכדור אצל בניון, מחזיר אותו למרכז הרחבה, דקל קיינן עולה ומרחיק, מדוניאנין בועט באוויר, ורואי כעת מוציא את אתר למתפרצת. בן חיים מעכב אותו. בן
מכבי חיפה תנצח הערב, ובאופן מובהק זה המחזור של קבוצות החוץ. שש קבוצות חוץ מנצחות במחזור הזה. איזה נתון מדהים. פשוט מדהים. חוץ מה-0-0 של אשדוד מול ביתר, כל קבוצות הבית נחלו הפסדים. תראה, אני אגיד לך מה, אם המשחק הזה ייגמר בניצחון של חיפה, זה אומר שהיא מנצחת גם את מכבי וגם את באר שבע, את מכבי תל אביב ואת באר שבע, אבל זה אומר שהיא מנצחת שתי קבוצות שהן קבוצות יוזמות. חיפה צריכה לשפר את היכולת שלה מול קבוצות שמסתגרות כפי שהיא עושה עכשיו, ואם היא תעשה את זה, אז היא תהיה באמת קנדידטית להיות, להצטרף לשתיים הראשונות שמניתי אותם. דיבי מקביה, מכבי זקוקה לשער באופן נואש. לאזר לא נותן לזה לקרות. ויש לו את כל הזמן עכשיו. אבל באמת, בואו נתענג על כמה רגעים יפים של השוער הצעיר והמוכשר הזה. תראה, זה כדור נהדר שהוא לוקח. יש לו כמה כדורים, יש לו משחק טוב. וצריך לתת גם מילה טובה למאמן השוערים של מכבי חיפה, גיורא אנטמן. תראה, הם לקחו החלטה לא פשוטה העונה לוותר על סטויקוביץ'. אני בעונה שעברה לא אהבתי לצפות בו. הוא עשה הרבה פוזות, שחררו אותו, הוא הלך לנוץ פורסט. אבל מבחינת גם לויטה, בעונה טובה מאוד עד הפציעה שלו, וגם הילד הזה שמקבל הזדמנות, כך שבגזרה הזו הם קיבלו החלטה נהדרת, ואני משוכנע שלגיורא אנטמן יש חלק גם בקבלת ההחלטה, וגם בדרך שבה אנחנו רואים את שני השוערים מתפקדים של חיפה העונה. בניון עם עוד כדור, ישר לידיים של גלאזר. למילן יש, מילן הגדולה, יש שוער צעיר בן 17, כבר עונה שנייה ברציפות, ג'אן לואיג'י דונרומה, שמסומן כשוער העתיד של נבחרת איטליה. מיכאי, הוא לקח כדור. מי יודע, אולי הערב אנחנו חוזים בשוער העתיד של הכדורגל הישראלי. תראה, מבחינת המבנה שלו, הוא בנוי כמו שוער מודרני. הוא ארוך, מוטות ידיים ארוכות. אני אוהב את זה שהוא תוקף את הכדור. יש לו עוד הרבה זמן, אתה יודע, להתפתח, אבל בסך הכל מה שאנחנו רואים במשחק אמיתי על כסף אמיתי, כל הכבוד לו. 10 דקות לסיום ההתמודדות. 2-0 למכבי חיפה מול מכבי תל אביב. וזהו סקריונה שהולך קדימה. אפשר היה לוותר על שירי הנאצה עכשיו של אוהדי מכבי חיפה נגד יוסי בניון. תהנו מהניצחון שלכם, מה יש לכם מבניון? הנה הוא עם הכדור לטיבי, מדוניאנין, סקריונה, אלברמן לא מקבל את הכדור, ושוב רואי קיאט. נבדל. אין נבדל. יש את מכבי חיפה דוהרת עם ישמעיל ריאן, אבל בן ארוש מצליח לגנוב לו את הכדור. מתל אביב מאבד ליצחקי. בן עיון. כדור גדול עכשיו, רק איגי בור צריך להמשיך קדימה. הנה הוא עושה את זה. סקריונה! גם זה לא נכנס. יכול להיות שאם זה לא נכנס, נגזר על מכבי תל אביב לא לנצח הערב. יכול להיות, אבל העבודה של בצק היא פשוט נהדרת. איזה יופי, הוא הצליח לבלום אותו בשנייה האחרונה של האירוע. גם סטריונה במשחק בינוני. ברגע שאתה מתחיל עם מישהו בעמדה שהיא לא העמדה הנוחה לו, אתה מעביר אותו חזרה לעמדה הטובה שלו. בסופו של דבר גם הוא קצת איבד את הביטחון שלו. מכבי תל אביב נראים לא חדים. לאזר עם כל הביטחון יוצא ולוקח עוד כדור. עטה ג'אבר היא החילוף השלישי והאחרון של מולנסטיין. עוד שחקן שחוזר לרוטציה, עוד ילד מוכשר שגדל במועדון הזה. לטעמי פוטנציאל נהדר שקצת נעצר, לא הייתי אומר קצת, אפילו נעצר הרבה. ואתה יודע, חיפה גם צריכה לשמור ילדים שגדלו אצלה במועדון. זה היה הכוח שלה לאורך שנים. נכון. למרות שאנחנו בעידן אחר, אבל כן, היא צריכה שחקנים שגדלו במועדון, כי זה נותן לאוהדים גם את הכיף להתייחס לשחקנים שגדלו אצלהם. זהו אריס מדוניאנין. לאיתן טיבי. כדור טוב שלו. אבל קגל מאחר במשחק הפנטסטי שלו, מרחיק גם את הכדור הזה. שוב מדוניאנין, לאלברמן. נרוש
ארטלסון, עומרי גלאזר, בלתי ניתן להכנע. צריך לשמור על פוקוס, מרוכז מאוד. אתה יודע, אתה שוער, אתה לא רוצה למעוד פתאום לבית הריכוז שלך, וזו החלטה שגויה. עד עכשיו, מפוקס מאוד. התחושה שלי, עמיחי, שמכבי תל אביב הבינו שהם יפסידו את המשחק. אתה יודע, אנחנו תמיד מסכמים את המשחק אחרי תומו, אבל כמו שמכבי נראית עכשיו, הם כבר נראים לי מדוכדכים, והם לא במשחק. בוא נראה את ישמעיל ריאן, אם הוא מדכדך אותם יותר. אתר לא מגיע אל הכדור הזה, והוא מסמן לספסל שהוא גם לא יכול להמשיך יותר. אלי רנטר עשה את שלו. אין ויכוח על העניין הזה. כן, יש לו שתי אופציות, או להכניס את לט, או להכניס את גוזלן. בסגנון משחק שמשחקים, הייתי משחק עם גוזלן. בן איון, מול מוסה, אדוני ענין. אוסקר יונה. איזה יופי של מהלך של יצחקי! שהכדור הזה מורחק מקו השער על ידי גרי קגלמאכר בהצלת חייו. יצחק יצטרך להחליף חולצה. איזו עצירה נהדרת, שער מדהים שלו ועצירה נהדרת, ותראה עד כמה יצחקי, איזה טכניקה יש לו. כל הביצוע הזה ביצוע מושלם, כמעט מושלם, כי הוא עושה פה את ההשתחררות נהדר, וכאן הצ'יפ מעל גלאזר, חילוץ פנטסטי של קגלמאכר, משחק גדול יש לו. אגב, הוא קרא לעצמו את החולצה מרוב תסכול. אני דיברתי על חילוף של אתר, אין מקום לחילוף של אתר, נכון? היו כבר שני חילופים, זה החילוף השלישי. עכשיו אתר יוחלף, כי הוא לא יכול פשוט לדרוך על הרגל, או שבסוף רואי קיאט יוצא. אני ראיתי את אתר מסמן לספסל, גם ראיתי. אבל כנראה שהמצב של קיאט אפילו קשה עוד יותר, ולמולנסטיין אין ברירה אלא לוותר עליו. הוא יכניס את אתה ג'אבר, הופעת בחורה עונה לג'אבר. אפשר היה, היו מכניסים את רפי אוסמו. תאמין לי. בטח היה עוזר בהגנה. אגב, אני חייב לומר לך, גם הליוק שלו למכבי חיפה, לחדר הלבשה, כמנהל קבוצה שמכיר את ה-DNA של המועדון, זו החלטה נכונה. ומכבי תל אביב עושה את זה בני טאבק. אדוניאני. בן חיים לקי ארטנסון. הנה ההגבהה של האיסלנדי, אבל הוא צריך להיות בתוך הרחבה, לא איתן טיבי. הנה מדוניאנן, והכדור הזה של בן ארוש מעל המסגרת. יש או אין קרן? אין קרן. אז אתם מתבקשים שוב, אולי בפעם האחרונה, לבחור את השחקן המצטיין. יש לא מעט אופציות. יחרו ואולי תזכו בפרסים מתנת. דוקטור סטרינג' בקולנוע. אמינות זה שם המשחק. תדירן, המזגן האמין בישראל. בנדיקטינר, בירת חיטה גרמנית. בנדיקטינר. שוב המהלך של ברק יצחקי, ומי קרא למי את החולצה? הנה אתם רואים לבד. מדהים. הוא עשה הכל נכון, אבל קגלמאכר במשחק אדיר. בכלל, אתה יודע, אם אתה צריך, אנחנו כל הזמן שולחים את הצופים שלנו לבחור את השחקן המצטיין. בחיפה יש לפחות 5 שחקנים שראויים להיות השחקן המצטיין הערב הזה, אבל אם אתה שואל אותי, עמיחי, אני הולך על האתר. אני איתך. סקריונה. מדוניאנין. מתקרבים לסיום המשחק הזה. איתן טיבי. זה עכשיו או שלא יקרה יותר בערב הזה. הנה יצחקי, חולצה חדשה, אבל התוצאה ישנה. מכבי תל אביב לא מוצאת פתרונות. חיפה מאוד צפופה, מכבי שולחת את כל הכלים קדימה, אבל זה כמובן ב-0-2, ככה משחקים, אבל אני לא בטוח שהם יצאו פתרון. גלאזר לוקח גם את זה. אך, איזה משחק גדול מצפה לנו ביום ראשון הקרוב, מחזור שמיני,
האלופה הפועל באר שבע מול סגניתה מכבי תל אביב. אותו מספר נקודות, 16 נקודות. כרגע באר שבע מקום ראשון עם פלוס 13 שערים, מכבי תל אביב עם פלוס 12. יהיה צמוד עד סוף העונה. מכבי תל אביב תצטרך לשכוח את המשחק הזה, להתכונן לאתגר שלה מול הפועל באר שבע. אבל מבחינת מומנטום, באמת, זה להגיע אחרי הפסד, מבחינתה זה לא מגיע טוב. אין יותר קבוצות בלתי מנוצחות בליגה שלנו. באר שבע היום ניצחה בקריית שמונה, לה זה גם היה הפסד ראשון. ומכבי תל אביב בדרך להפסד הראשון שלה. גם אם היא תבקיע עכשיו, אין לה כבר זמן לשניים. טיבי. בן חיים שם נלחץ על ידי עטה ג'אבר. מדוניאנין. איגי בור. טיבי. ירטנסון לא יכול להגיע אל הכדור הקשה הזה. והסיפור של מכבי תל אביב נגמר במשחק הזה. תראה, בוא נדבר על שני המאמנים. צד אחד המאמן שכנראה הולך להפסיד, שוטה ארבלאדזה. אני חושב, אנחנו רואים את מולינסטיין, בואו נראה, נדבר עליו. אני חושב שהיום, ויש לי הרבה כבוד והערכה, אני חושב שהוא מאמן טוב, אני חושב שהוא טעה, והאחריות של ההפסד היא כמובן עליו. מצד שני, אני אוהב את הגישה של מולינסטיין. אתה רואה שקורה משהו, אמרתי את זה במהלך השידור כשזה היה עוד 1-0. הוא מאמין, אתה רואה שמכבי תל אביב קורה שם משהו. אני חושב שהליהוק שלו, וגם הליהוק של אברלאדזה, הוא טוב לכדורגל שלנו. יש לנו מאמנים ישראלים טובים, אבל גם המאמנים הזרים עם הרעיונות שלהם, זה בסדר גמור. זה הניצחון סך הכל השלישי של מכבי חיפה בעונה הזו, וזה יעלה אותה ל-12 נקודות ולמקום הרביעי בטבלה על חשבונה של ביתר ירושלים. ארבע דקות מוסיף השופט. בדקות למכבי תל אביב. ברק יצחקי מנסה עוד פעולה התקפית. זהו בן ארוש. מדוניאנין. שוב איתן טיבי. פחות האם יהיה להם שער מצמק. הנה ההגבהה של טיבי, הנה הוולה של אריס מדוניאנין. אין לו אפילו קרן, אלא עוד רגע מתסכל. אבל בא לו נוח הכדור הזה, זה בדיוק לאן שהוא היה צריך לקבל, וזה משקף את כל המשחק של מכבי תל אביב בערב. מבחינת מכבי חיפה אנחנו רואים את רועי קיאט. אני חושב שמכבי חיפה העונה, עמיחי, גם קיאט וגם וצק זה שני שחקני על עבורם לליגה שלנו. בקישור יש להם הרבה מאוד כוח ועוצמה. תוסיף את ורמוט שחזר לחיים, אני רואה אותו כשהוא משחק כמו שהוא משחק. אתה חוזר לעניינים, יש להם עומק בחלק האחורי, שני המגינים, אתה יודע, צוברים את הביטחון שלהם, גם מוסה וגם קגל מאחר. חיפה נראית טוב מאוד, וזה טוב לכדורגל שלנו, שיש עוד קבוצה שהיא בעניין. וחצי שנים לא ניצחה מכבי חיפה את מכבי תל אביב במשחק חוץ. אמנם זה לא בלומפילד, אבל מה אכפת לה? שלוש נקודות יהיו לה למכבי חיפה, שלוש נקודות יוקרתיות מאוד במסע שלהם בדרך חדשה אחרי שנים לא פשוטות. הם ניצחו כבר את האלופה, מנצחים הערב גם את סגניתה, ואולי אולי סוף סוף במכבי חיפה מתחילים להבין שהמועדון הזה חוזר. בינתיים סקריונה עם עוד פעולה שלא יוצא ממנה כלום. למכבי תל אביב היו את ההזדמנויות לכבוש בערב הזה, לא מעט כאלה. אבל צריך גם לתת מילה טובה גם לדקל,
אתה יודע, אם מחפה על החוסרים שלו בהרבה מאוד הקרבה ובהרבה מאוד מאבקים, הוא מצליח להרוויח אותם עם הניסיון שלו. כאן משחק מצוין יחד עם כל החברים שלו בקו האחורי. בן עיון, בן טיבי, ברק יצחקי. רואית את זה על מוסה, והמקסימום שמכבי תל אביב מרוויחה זה קרן. הדקה האחרונה בערב הזה. כבר בשבת חיפה תחזור לסמי אופר למשחק ביתי מול הפועל אשקלון, שנמצאת עם הצרות שלה. כן, אבל הם חייבים, אתה יודע, אחרי משחק הזה לייצר רצף. ברור, הם צריכים לייצר רצף. ואתה יודע, אנחנו ממש לקראת סיום המשחק. אני חושב שמול מסדעים, בכל החלטה שלו היום הוא הצליח, בכל החלטה שלו. ובדרך שבה הוא נתראה לטן בן חיים, זה הסממן הכי מובא לכך שהם הצליחו. הוא הבריק עם סן מנחם, נתן לו הזדמנות, הוא ביטל לגמרי את, את האגף הזה ואת בן חיים. בצד השני הם עבדו מצוין, זאת אומרת, קגלמאכר ביטל את בן חיים עם העזרה של השחקנים, סן מנחם בצד השני ביטל את דסה ואת את השחקנים שיחקו בצד ימין, עשו עבודה מצוינת. שניות אחרונות, מיד השריקה תגיע, הנה זה קורה. מכבי חיפה עם ניצחון ענק על מכבי תל אביב 2-0, שערים גדולים ראינו בערב הזה,